שלום. שלום. שלום, אחר כך אתה תרצה לראיין אותי או שאני פשוט אדבר למצלמה? לא, פשוט תדברי. בסדר, אוקיי. אנחנו פה נמצאים במדבר, במדבר אחר ציציות. אבל את בתוך בית. לא, זה נקרא דמיון מודרך. אתה צריך, זה כל העניין. אתה מתווכח? תגיד, אתה מתווכח אותי! לא, אתה בעצם מוקף. האנרגיה שלך שולטות בך. דמיון המודרך גורם לך להרגיש שאתה בעצם במדבר. רגע, שנייה. את רוצה להגיד לי שאת בווילה בקיסריה ואת צריכה, אני צריך, אני... בוודאי, כן. אני עכשיו צריך לדמיין שאני במדבר? נכון, זאת הנקודה. אל תתווכח איתי! אתה צריך... רגע, יש לי שאלה. כן. אם אתם, הרי אתם נגד כסף, נכון? בוודאי. אז מאיפה הכסף לווילה הזאת בקיסריה? תראה, אנחנו קבוצה, אנחנו בעצם עמותה. אנחנו, ההוצאות שלנו לא מוכרות לנו וגם ההכנסות. אנחנו מכניסים הכנסות, אבל זה לא מוכר מבחינת זה, ואנחנו ללא רווח, ללא מטרות רווח. זה כל מה שאנחנו עושים פה, אנחנו מטלטלים. זה נקרא הטלטול האינסטנטי. כן, אבל הטלטול הזה עולה לי $1,000 לשעה. תן לי את הרגע שנייה, אני מתחברת לטלטול ולטלטלת. אוקיי. עכשיו הנושא הוא שבעצם, זאתי למשל מלכת השבט, היא בעצם נולדה ויוצאה לעולם. היא הולכת לישון. היא בעצם יוצאה לעולם מתוך טלטלת. זה נקרא טלטלת החבצלות. שבעצם כל האנשים שנמצאים פה, כרגע נמצאים, תסתכל, תביט. רגע, שנייה, סליחה שאני מפריע. אבל אני קראתי שהרעיון שלכם זה, אתם משכנעים אנשים שכסף זה רע. כסף זה רע מאוד. ואז אתם אומרים להם, כסף לא היינו מגיעים. תנו לנו את הכסף שלכם, שאתם לא צריכים אותו כי הוא רע. ואנחנו... נדאג לכסף, כאילו. נכון, איך היינו מגיעים לכל הדבר הזה פוסט? כן, אבל אתם כאילו לוקחים את הכסף ומשתמשים בו. אנחנו לוקחים את הכסף. אתם לא זורקים אותו. אנחנו משקיעים, אנחנו נוסעים, איך בעצם אני אוכלתי להוביל את השיטה הזאת על מנת שהיא תנוצח ותנצח, על מנת שאני אוכל לקלוט אנשים, על מנת שהיא אוכל... אבל אין בזה קצת צביעות? את מטלטלת נורא יפה. לא, יש לי פשוט התקפות לפעמים של הדיבור. טלטול מאוד יקר. עכשיו, תוך כדי הדיבור, אני צריכה לטלטל את כל מה שאתה אומר, ולטלטל אותו לתוך הנפש פנימה. להירגע, לחשוב על כל הטלטולים וכל המסעות ברחם ממך, שהוציאה אותך מתוך השליה העוגבת אותך. עכשיו, אתה מדבר פה על כסף. לא בעצם הכספים שאנחנו גונזים מהאנשים, כן. אתם גונזים. אתם לא גונבים. לא גונבים, לא. כן, גונבים או גונזים? המילים האלה לא נמצאים פה, באטמוספירה הזאת. אנחנו לא מדברים על דברים כאלה. אנחנו גונזים את כספם. זה דבר, זה הליך מאוד פשוט, מאוד פשוט. הם אנשים הנפלאים. כן, אבל אני באתי לראיין אותך, למה את לוקחת לי $1,000? את צריכה לשכנע אותי שאני לא צריך את הכסף? קודם כל, כסף זה מנת משקל יתרה על גוף האדם. אוקיי. זה לא סתם אומרים, מטלטלים. אבל מה אתם עושים עם הכסף הזה? אני מבקשת, כשאני מדברת, אל תקטע אותי. טוב. תן לי להיות ברוגע. אוי, זה ממש מפריע לך באיזון, אני רואה. עכשיו, ברגע שאני גונזת ממך את כספך, כן? ולא גורמת למטלטלים, תוך כדי המצלצלים, לגרום לך לגרביטציה גופנית. אנחנו פה מטלטלים את הטלטול הנפשי שלך. אנחנו גורמים לך להתלקט בטלטלת שלך. אבל רגע, למה... ולגרום לך לרוגע אבל למה את צריכה וילה בקיסריה בשביל זה? קודם כל זה אדמות לא כבושות. אנחנו נגד אדמות כבושות. ואנחנו בעצם נרכשים ביקום שגורם לך לגרביטציה. אבל זה לא נראה לך קצת צביעות להגיד לאנשים שהם לא צריכים כסף וכסף זה רע ושהמרכז שלך הוא במקום הכי יקר בארץ? אני מצטער שיוצאתי אותך מאיזון. לא, זה משהו שנכנס, זה נקרא הדיבוק המטולטולטל. הוא מטולטל והוא גורם לך לטלטול. אז תראה, כדבריך, אנחנו רוצים לסייע לך. אנחנו לא רוצים שתרגיש גרביטציה בנקאית כלל עולמית. אנחנו גונזים את כספך
וגורמים לך לחיות בתנאים יותר מוהרים, יותר הימילה מוהרת. כן, אבל אז אתם חיים בתנאים הכי טובים שכאילו...